ראיתי כאן איזה סרט, שיר של ויטני יוסטון. אז בואו אני רוצה כאן להראות לכם איך אני משלב את הנתיבים האלה בתוכו. אנחנו ניקח טקסט, ניקח את אחד מהטקסטים, נעשה את הבקליק, ונכתוב את השם. אוקיי? לא משנה כך, איפה אני קצת אגדיל אותו, לא משנה איפה תשימו אותו, אני אבל לוקח לכאן ואני שולח את הנתיב הזה שאתם רואים פה. אני פשוט גורר אותו ושם אותו על הטקסט של ויטני יוסטון. בואו נסתכל עכשיו איך נראה הסרט. דוגמה נוספת. ניקח במסגרת הרכיבים כאן, ניקח את אחד האובייקטים. אובייקט שיכול ככה, אני רוצה לשחק איתו. ניקח בלונים. אז אני שם את הבלונים כאן באוברליי, ואני רוצה איכשהו לעשות איתם משהו. אז מה אנחנו רוצים? אז נלך לנתיבים שלהם. הנה כאן רואים כל מיני, נניח את העיגול הזה. לוקח את העיגול הזה וזורק אותו על הבלונים. מיד יחסית לכל הדף, אתם רואים את הריבוע? הוא לוקח את כל הדף ויעשה את הסיבוב של הבלונים סביבם. אז אנחנו כאן לפני זה. כך לא משנה גם המקום. אז כל הנתיבים האלה יכולים באמת לאפשר לנו להניע את הסמן בהתאם לצורות כמו שאתם רואים כאן. בהזדמנות זו אני רוצה גם להראות, עוד לא לימדתי בינתיים, איך אני מניע דברים על פי רצוני. אז בואו ניקח איזה טקסט, איזה מין גרפיקה יפה מתוך הגרפיקות שיש כאן, מה יש לנו פה? נניח את הדבר הזה, אני שם אותו פה למטה. בשכבת ההלבשה, ואני רוצה להניע אותו קצת ככה על המסך. אוקיי, ככה למטה ולא יודע מה. אז מה אני עושה? אנחנו יכולים לעמוד עליו, ניתן דאבל קליק, ואז יש לנו את האדיט מצד אחד, ויש לנו את האטריביוטס. באטריביוטס יש לי כאן שני דברים של הנאה, אחד בסיסי ואחד מורכב. בבסיסי, אתה יכול לקבוע את נקודת ההתחלה שתתחיל כאן, נקודת הסיום שתצא שמאלה, רואים ככה. אני יכול גם כאן קצת דעיכה בפייד כזה, ובואו נראה בשלב הזה איך זה נראה. הוא נכנס, הוא קצת עצר, היה כזה מן הצירה שם בגלל הפייד שלנו. זה דורה פשוטה, ואנחנו יכולים גם לעשות את זה קצת יותר מורכב. בואו נראה דוגמה יותר מורכבת, בואו ניקח את הלב הזה, נשים אותו פה. ואני רוצה את הלב לשחק איתו קצת על המסך. אז אנחנו ניתן דאבל קליק, הפעם אני אלך ל-Advanced Motion. ה-Advanced Motion אני אסביר אותו בהמשך, אבל כרגע רק ככה טיזר קטן. אתם רואים כאן את הנקודה האדומה וכאן את הנקודה הזאת, הכחולה. זה נקרא Key Frame, נקודות לאורך הציר. ואני יכול לקבוע כאן דאבל קליק, עוד איזה נקודה נוספת, אחת כאן, אחת כאן, עשיתי 5 נקודות. אוקיי, הן לא חייבות להיות סימטריות, אבל בכל נקודה שאני עומד, אני יכול לקבוע איפה יהיה החץ ובאיזה גודל יהיה החץ. הנה הוא כאן, בנקודה הראשונה. אוקיי, בנקודה השנייה, אני מזיז אותו לכאן, ומסובב אותו קצת. בנקודה השלישית, אני מזיז אותו לכאן, מקטין אותו, ויודעים מה? מעוות אותו. רואים את הנקודה הירוקה? מעוות אותו קצת. תהיה נחמד. לא מצליח לי, לא נורא. מסובב, לא על הפנים. הנקודה הבאה בתור, הוא יבוא לפה, ויהיה ענק. נו. הנה, הגדלנו אותו. לגבי העיוות, אתם יכולים גם להעביד אותו מכאן. או, בבקשה, זה מה שרציתי. קצת ככה בשפיל. אוקיי, בנקודה האחרונה שלנו, נעשה אותו למטה, ורואים כאן את הנתיב שאנחנו הגדרנו, עוד פעם עם כל מיני משחקים שכאלה שרוצים לעשות. בואו נעשה איזה הרצה, נראה איזה נראה כל המשחק הזה שעשיתי, רואים מסתובב ומאוף מסתובב ונהדר. אז זה הנתיב שקבענו, אוקיי? אני חושב מכיוון שבאמת עשינו את זה כזה מורכב, קצת נעריך אותו שלא יהיה מאוד מאוד מהיר, נניח. עכשיו בואו נראה איך הלב מתנהג לאורך הנתיב הזה כאן. אז זהו, אז ראינו קודם כל את הנתיבים האלה, וקצת ככה נתתי לכם איזה
הקדמה לפרק של הנעת אנימציה כאילו מסוימת של איזה אובייקט לאורך נתיב שאנחנו קובעים.